שלום רב חברות וחברים, לקוחות יקרים, הנה אנחנו נפגשים שוב. היום נדבר על האמנית ג'ניה ברגר. ג'ניה ברגר נולדה בשנת 1910 בחרקוב שברוסיה, ועלתה לארץ ישראל עם משפחתה בשנת 1925. היא למדה באקדמיה רויאל ארט שבברלין אצל פרופסור קארל אופר בשנים 1930 עד 1933, ולאחר מכן המשיכה את הכשרתה בפריז בשנים 1935 עד 1937. בארץ ג'ניה היא השתלמה בציור בסטודיו של יצחק פרנקל. בשנות ה-40 ציירה את התפאורה להצגה שלמה המלך ושלמיה סנדלר בגרסה ראשונה של תיאטרון האוהל. היא עסקה בין היתר בעיצוב תפאורות והצגות רבות, אם זה באוהל, בהבימה ובאופרה הישראלית. ג'ניה הרבתה לצייר ציורי שמן ויצירות קרמיקה, ואף הופק ספר על יצירות הקרמיקה הנפלאות שלה. בציור בשמן הרבתה לצייר נופים ואדם, וביצירות הקרמיקה הרחיבה גם לדמויות ולסצנות תנכיות. בשנת 1953 נמנתה על מייסדי כפר האומנים עין הוד. היא זכתה בפרסים רבים, בין היתר בפרס ההסתדרות, ובשנת 1971 בפרס משרד החינוך והתרבות על יצירתה. היא נפטרה בשנת 2000, בהיותה בת 90 שנים. השתתפה בתערוכות רבות וחשובות, בין היתר קבוצתיות וגם בתערוכות יחיד, והיצירות שלה נמצאות באוספים רבים וחשובים בארץ ובעולם. זהו, עד כאן לגבי ג'ניה ברגר, אמנית נפלאה ומחובקת על ידי הציבור. אנחנו מקווים שנהנתם מהטקסט, שנהנתם מהיצירות, והכי הרבה, אל תשכחו ליהנות מהחיים.